אל תגידו לעצמכם אני מסכן, אני לא מסוגל. אין כזה דבר, אני לא מסוגל. זה שקר שהרגלנו את עצמנו להאמין בו, שאני לא מסוגל לשבור, אני לא מסוגל ללמוד, אני לא מסוגל לשמור שבת, אני לא מסוגל להיות דתי. היום הבנתי את זה, שבא לי בן אדם ואומר לי אין בורא לעולם, אין הרבה כאלה, אבל אם בא לי בן אדם כזה, אני יודע מה הבעיה שלו. הוא לא רוצה להיות דתי כי הוא לא מסוגל להיות דתי, אז הכי קל לו להגיד אין בורא לעולם. אני בכלל לא עונה לו לשאלה שלו. כי אם בן אדם עכשיו הוא יגיד לי ששמע, היה פה פיצוץ של שני מסעיות נסו פה, היה פיצוץ ונוצר פה כוס מים. אתה מאשפז אותו או לא מאשפז אותו, אחי? אתה מאשפז אותו בכפייה, אחי, עם זריקות לתוך עמוד השדרה, לתוך הזה, מה זה? בן אדם לא נורמלי. הוא לא אפוי. כוס מים נוצר מפיצוץ, יכול להיות או לא יכול להיות? מזגן נוצר מפיצוץ, יכול להיות או לא יכול להיות? מה אתם אומרים? מיקרופון נוצר מפיצוץ, השתבח שמו, לפני 3,300 שנה היה פיצוץ בירח, וניל אמסטרונג הגיע לירח ומצא שם פחית קוקה קולה, אמר וואלה פיצוץ בירח, כן? הוא חוזר לפה, מה עושים לו? אומרים לו, תשמע, האטמוספירה שיגעה לך את המוח, אחי, אתה לא אפוי. כפחית קוקה קולה אתה לא מאמין שנוצר מפיצוץ, אז מה, אתה מאמין שבן אדם חי, קיים, עיניים, מצלמות, אוזניים, משתבח שמו לעד, מוח, ידיים, רגליים, דגים, לוויתן, בננה, מנגו, עולם שלם משתבח והתעלה שמו לעד, הקדוש ברוך הוא צועק לך, פה אני, אני פה, אני פה, אתה אומר לו, אתה לא פה? מה, אתה לא רואה את בריאת העולם משתבח והתעלה שמו לעד, בוא עולם צועק לך מתוך הבריאה אני פה. אלא מה הבעיה של הילד החמוד הזה? מה הבעיה של הבחור המתוק הזה שעומד לידי? הוא לא מאמין שהוא יכול להיות דתי. הוא לא מאמין שיש לו חוזקות נפש, שיש לו יכולת פנימית חזקה, שיש לו נפש כל כך חזקה שהוא יכול להתגבר על היצרים שלו ולהיות חזק מספיק, חזק דיו, כדי לנצח את מה שהוא באמת מאמין שהוא רוצה להגיע לשם, רק הוא לא מאמין שהוא יכול להגיע לשם. כלומר, מה שאני אומר לכם, ההצלחה שלכם תלויה מה אתה מסתכל על עצמך במראה, מה אתה רואה? אתה רואה אדם חכם או לא חכם?